למדה שיעור נוסף. גם לסגת צריך לדעת. קשה לראות ולא להגיד איך עשינו את זה לעצמנו. ונגד עינינו נבנית מדינת טרור. נתתם לנו, חשבתם שזה יהיה שלום וביטחון, טעיתם. טיל ראשון, טיל ממש, פגע באשקלון בדצמבר. בינואר זכה החמאס ברוב בבחירות דמוקרטיות והודיע שלא יכבד את הסכמי קודמיו. באותו חודש לקם מלך ישראל בשבץ ונפל לתרדמת. באפריל הוקטה שדרות בקסאמים. במאי החליטה ממשלת ישראל שעזה היא מדינת טרור עוינת שמנהיגיה אויבים. במאי למדה הודיה וולף במעלות בשמינית. מוריה מלמד למדה איתה ושתיהן התכוננו לבחינות הבגרות. במאי רעיה קור כבר נישאה, עברה לרגע מגבעתיים לעופרה והחלה ללמוד בבר אילן. אין לי עניין להתעסק אם עשו דווקא או לא דווקא או אם שמו שם. זה לא מה שהוביל למהלך. מה שהוביל למהלך זה משהו יותר גבוה. יהודי מסתכל 3,000 שנה, מסתכל, אנחנו בתוך תהליך ארוך, אנחנו בתוך משהו גדול יותר מזה. אנחנו עושים את המקסימום שלנו, אנחנו לא יכולים להבין הכל. מהו המקסימום? המקסימום להשתדל לראות מה דורשים מאיתנו, מה אנחנו באמת צריכים לעשות פה במציאות. ועם האמת הזאת ללכת. 10 חודשים אחרי הבכי הגדול, תקף חמאס בכרם שלום, הרג 2 חיילים וחטף את החייל גלעד שליט. אני החייל גלעד, בן נועם שליט, הכלוא אצל כתב אל שהיד עז-א-דין אל-קסאם. שנה ראשונה בשבי, שנה שנייה בשבי, שלישית, שנה רביעית. צעקתו האילמת של גלעד לאלה ששלחו אותו למשימה, אלה ששלחו אותו למשימה ולא עונים. אולמרט ראש ממשלה, פרץ שר הביטחון. צה"ל יצא לגשמי קיץ, עוד מבצע, עוד 150 פלסטינים נהרגו ומצור הוטל על עזה. ביולי החלה מלחמה גם בגבול הצפון, זה תמיד בא יחד, הפעם בתגובה לחטיפת 2 חיילי צה"ל על ידי חיזבאללה. 160 חללים איבדנו במלחמת לבנון השנייה ב-33 ימי לחימה. ביולי 2007, שנה אחרי, הדס ברזילי כבר נישאה, התגוררה בשדרות וספגה קסאמים. רעיה קור ילדה את ביתה, עברה לרמת גן ועבדה כמדריכת טיולים. ביולי נהרגו בשדרות 3 אזרחים. לכל מי שביקר באזור גם הביע את דעתו. Israelis should not have to live endangered in their homes and schools. 900 rocket attacks in less than 3 months. That's not a way for people to live. ביולי השתלט החמאס בכוח על כל עזה והסגר הפך למצור מלא. ראש הממשלה אולמרט, שר ביטחון ברק, ובניגוד לתורת המלחמה, מצור על חבל ארץ. אבל האש לא פסקה, להפך. היא אימה לחדור פנימה עד למרכז הארץ. המרכז מקודש. איום מוחשי עליו מוציא למלחמה. בנובמבר 2007 הודיע שר התשתיות בן אליעזר בפומבי, טעינו, שגינו, לא היינו צריכים להתנתק ללא הסכם. הוא היה הראשון להודות. אני הייתי בין אלו שתמך בפינוי רצועת עזה. אני אומר את זה פה על השולחן הזה. ואני חושב שטעינו וטעינו בגדול. אחריו בא הנשיא שמעון פרס. Whatever will happen in the future, we shall not repeat the wrongs that we did while leaving Gaza. ואחריו באו רבים נוספים. חצי שנה לפני ההתנתקות בעזה, כתבתי מכתב למפקדים שלי. הכותרת של המכתב הייתה חמאסטן בעזה. היה לי ברור שהטרור ימשיך מעזה. מה זה עושה כששומעים את זה? זה דווקא נוטע תקווה שאולי פעם הבאה נהיה חכמים יותר, למרות אני לא יודעת אם הם למדו, אני בטוחה שהפוליטיקה מנצחת הכל, אין מה לעשות, אבל אולי בסוף לימוד ועוד לימוד. בדצמבר 2008, 39 חודשים אחרי הבכי הגדול, תקף צה"ל בחמת זעם איומה את רצועת עזה מכל עבר. זה היה הרס אחד גדול. המראות הקשים בלטו כל כך לעין עד שנסיבות התקיפה נשכחו, והשאלה אם צה"ל נוקט באלימות רצחנית התפשטה ברחבי העולם.
היה רגע אחד של תקוות בעופרת יצוקה. אולי סוף סוף הולכים לעשות משהו ציוני אמיתי. זה שעצרנו את זה באמצע, אני חושבת ששוב אמרנו, אנחנו לא מסיימים תהליך שהוא סוף סוף אמיתי. 10 חיילי צה"ל נפלו חלל. 1,500 פלסטינים נהרגו. שקט יחסי השתרר מאז בדרום הארץ. ביהודה ושומרון, השקט היחסי שיש לנו שם הוא רק בגלל שצה"ל נמצא שם ושיש שם התיישבות גדולה, מבוססת. אם חס ושלום אנחנו בוחרים לצאת משם, אנחנו עושים כזה ביס גדול בתוך מדינת ישראל, צריך לעצום עיניים חזק כדי באמת להאמין שזה מה שיוביל אותנו לאיזה שלום אמיתי. שתהיה סיבה באמת לקום, לצאת ולעשות מה שאנחנו צריכים. אני חושבת, זה אני והשכנים שלי ביחד. כולנו צריכים לקום ולעשות מעשה. אפילו לשם האמירה שזה שלנו, שאנחנו בטוחים בזכותנו. אחר כך, אין ברירה, יש ברירה, שלום, לא שלום, חתימה, בסדר. קודם כל, שלכולנו זה יהיה ברור, מעל לכל ספק, זה שלנו. המפונים, העקורים עצמם, הופקרו ברובם מאז ועד עתה. רגשית בעיקר כבודם חולל, גם כלכלית חוסנם נגרע, ומעמדם החברתי כמקובל אצלנו עם המהגר והפליט נרמס לגמרי. והנה קו המים של נווה דקלים היום, 5 שנים אחרי הבכי הגדול. הכביש אותו כביש. לבתים שחרבו אין סימן. מתחם חדש אחד מצאנו, אוניברסיטת אל-אקצא, מכללה אסלאמית לבנות. וזה היה בניין מועצת נווה דקלים. ובמרחק מה מן המכללה בין הדיונות, בית הכנסת הגדול. שם נישאה תפילת הנערות. הקירות עדיין סקופים. אלה הקירות שספגו את הקולות. הנה הגשר המוביל. וזה שער הכניסה לבית הכנסת שהיה. אותו יום נמנעה מלחמת אחים בין שבטי ישראל. אבל הזרע נזרע, והקרע בין התרבויות נקרע. והוא הולך ונקרע מאז ועד היום הזה 5 שנים אחרי. ובאין רופא ישוב ויחסה את עין השמש.